שנו ערוך אורח חיים סימן תפרש חץ עיבד, כתוב הלכה שמדי לומדים הרבה דברים. שם כתוב שנשים שאוכלות בערב כיפור עד השחייה, אין מוהים בידם. מוהים בידם, משאירים כך. למה? כי נשים האלה לא יודעות שיש מצווה להוכיח, להוסיף מחול על הקודש. בכיפור, בערב כיפור, בערב יום טוב, בערב שבת, מצווה להוסיף מחול על הקודש, לא יודעות. כמו שלא יודעות, ואם אנחנו בטוחים שהן לא שומעות, לא נוכיח אותם. למה? אם נוכיח אותם, יהיו מזידות. עכשיו שגגות. נוכיח אותם, מזידות. עכשיו שגגות, עונש עליהם מעט. אם תהיה מזידות, עונש עליהם זה חמור. לכן, לא מוכיחים אותם, כדי שלא ייכשלו במזיד, ויהיה להם עונש יותר חמור. כל זה רק אם אנחנו מתוחים שהם לא מקבלות. אבל אם ספק לנו, לא יודעים, אולי מקבלות או לא מקבלות, צריכים להוכיח אותן ולא להגיד מוזר שרקין. לא, אתה לא יכול, כי הם לא יודעים, יכול להיות שהם שומעות, יכול להיות שהם שומעות, יכול להיות שלא שומעות, יכול להיות שאם להוכיח אותן מכאן ועלה, תזהרנה שלא לאכול עד השגיעה, אלא להוסיף מעל לחודש. עוד דבר עומדים, כל זה רק אם זה לא כתוב בתורה, וכי כתוב בתורה שצריך להוסיף מחול על הקודש, כתוב מפורש, זה רק דרשת חז"ל, דרשת חז"ל שדורשים דרשה, אבל לא כתוב בתורה, צריכים אתם בני ישראל להוסיף מחול על הקודש, כך כתוב בתורה, לא כתוב. רק אם זה לומדים, חז"ל למדו, ש... דרשות שחז"ל, לפי דרשות חז"ל, יש מצווה להוסיף מחול על הקודש. וכל זה, ולכן, מה אנחנו לומדים מכאן, שכל דבר זה לא כתוב בתורה, ואנחנו בטוחים שלא מקבלים, לא להוכיח אותם. אבל אם זה כתוב בתורה, בדרשת חז"ל אמר שוגגים, יהיו שוגגים ולא מזידים. למשל, כתוב בתורה שלא לאכול דגים רק בהכשר. שני סימנים של סנפיר וקסקסת, זה כתוב בתורה. אז אם רואים שאיזה אנשים מכירים בזה ועוברים על זה, לא אומרים שזה שוגגין, איזה שוגגין? כתוב בתורה, בתורה מפורש, אז הם יודעים את זה. הם קראו בתורה, שמעו בתורה. אז אם כן, אז הם מזידים. הם נשאר מזידים. אז כמו שהם מזידים, אז כבר אין כאן, לא שהכאן אמר, לא, שבטוב שוגגים מדידים, מה זה שוגגים? הם מדידים. גם עכשיו מדידים, לכן צריך להוכיח אותם. עוד דבר אנחנו לומדים, כמתי אנחנו אומרים שבטוב שוגגים לא מדידים, רק שיש ציבור שלם שעוברים על האיסור הזה. אבל אם רק יחידים עוברים, צריך להוכיח אותם. למה? הפרי שבטוחים שלא מקבלים, צריך להוכיח אותם. למה? כי אם לא מוכיחים אותם, אנשים לומדים מהם. היום 10, מחר 20, מחרתיים 100, אחר כך 10,000. זה יהיה רבים נשארים בזה, לכן צריכים להוכיח באופן כזה שאין יחידים. אבל אם זה, רק אם זה, האיסור הזה נתפשט בהמון העם, המון העם לא נשארים בזה, אז בזה, אז אין להוכיח, כיוון שאם יוכיחים, אז הם שוגגים, עכשיו שוגגים, שהם יוכיחים, הם מדידים. כן, בזה, לכן זה מאוד חשוב שאדם תמיד רוצה להוכיח, לשקול, אם אין כאן, אם אין כאן בזה, אם אין כאן בזה, עניין של שוגגים ולא מדידים.